לעבור לאיטליה. מצטרף אלינו עכשיו הדוקטור אילן רוזנברג, רדיולוג במרכז הרפואי ליד העיר גנואה. שלום. שלום. טוב, אז אנחנו שומעים אתמול דיווח, שוב, מאוד מדאיג, עוד עלייה במספר הנפטרים ביממה באיטליה, מעל 700, אחרי שראינו כמה ימים של ירידה. אז קודם כל, תאר לנו את התחושות שלך הבוקר הזה שם. התחושות הן, בוא נגיד ככה, מעורבות. קודם כל, אנחנו מרוכזים מאוד בעבודה שלנו. אני עובד בית חולים שהוא קצת רחוק יותר, נגיד 150 קילומטר ממילאנו, על יד העיר גנואה שהיה תחת הים, ואין לנו את המצב הקריטי שיש במילאנו, שאנחנו מתקרבים אליו. ומתכוננים, מגיעים כל הזמן חולים, אנחנו נצטרך להקצות, אני עובד במין מרכז רפואי כזה שיש לו שלושה בתי חולים בשלוש העירות סמיכות אחת השנייה, ואחד מבתי החולים האלה אנחנו הפכנו אותו לבית חולים מיועד לחולי קוביד, והקדשנו הרבה יותר טיפול נמרץ, טיפול נמרץ לחולים, וזה מתמלא. והתחושות הן תחושות במיוחד של הצוות, לחץ כזה בתחת שליטה. יש פחד יומיומי, אני שואלת אותך בתור רופא שמסתובב כל הזמן במרכזים רפואיים, ואנחנו יודעים שהצוותים הרפואיים הם החזית, בטח באיטליה, זה פחד דקה, דקה, שנייה, שנייה? אני חושב שאתה עובד, זה לא פחד דקה, דקה, שנייה, שנייה, אבל אתה חש את זה, במיוחד אני מנהל את הבתי חולים, לא את הבתי חולים, את הרדיולוגיה של הבתי חולים האלה, ואתה רואה את זה בצוותים. יש מתח מתמיד, אנשים מודאגים, יש להם משפחות, אבל אין לנו בעיה אקוטית. זאת אומרת, אף אחד לא עזב את העבודה, בוא נגיד ככה, בצורה זו או אחרת. אף על פי שהדאגה זה מאוד בולטת, מאוד בולטת בנושא הצוות. אנחנו מדברים כל הזמן עם ישראלים ששייכים לקהילה הרפואית באיטליה, ומנסים להבין משהו על התנהגות הווירוס הזה. עד כמה זה באמת? כי יש כל מיני, אני רואה עכשיו גם בתגובות שלנו, שאנשים שאומרים שבאיטליה האוכלוסייה מבוגרת, וגם משפעת מתים. תבהיר גם לציבור הישראלי שעדיין לא מבין שזה משהו אחר לחלוטין. מספיק לראות את הכמות. אני גם לא יכול לדבר בשם אפידמיולוג או וירולוג, אני הרי לא מומחים על הדברים. ממה שאתה רואה במעיניך שם. אבל מספיק שאתה רואה שם מתמלאים בתי החולים, אתה רואה איך מגיעים אנשים וצריכים לעשות להם אינטובציה, הרבה יותר מאשר במצבים רגילים. אז בשטח אתה רואה שזה משהו אחר לחלוטין, אחר לחלוטין. כן, אתה אומר שזה משהו אחר לחלוטין. מה מצב הצוותים הרפואיים באמת אצלכם, רמת המיגון? זאת אומרת, אתם מקבלים מספיק ציוד שם? זה, בוא נגיד ככה, לא. יש גם בנושא הזה איזושהי מגבול מסוים, התחילו עם הוראות לעשות, להשתמש במגבונים ברמה מסוימת, ומיד נוצרו מחסורים אדירים שעד עכשיו נמשכים, ואז ירדו ברמת המיגונים, ואז הכניס כל אנשי הצוות ללחץ, בגלל שאמרו, מה, המיגון שלמדתי בהתחלה היה חייב להיות לא פחות מזה, ופתאום זה בסדר גם פחות, ואז יוצר מין בלבול וקצת חוסר אמון, ועל הצוואר אמר שלאט לאט כן. זה משתפר. צריך גם לעשות להבין מהעבודה הרגילה, ככה לבין אלה שעובדים צמוד צמוד לחולים, בתוך המחלקות שמיועדות לחולים, הם מוגנים היטב. אוקיי, דוקטור אילן רוזנברג, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לכם. ורק בריאות, תודה.